שיעור זה עוסק ביצירת ברקודים וסריקת. בשיעור זה אנחנו נלמד כיצד ליצור QR קודים, אני קורא להם פה ברקודים, אם כי ברקודים הם אותם קודים שעשויים מברים, מעמודות, כמו שהיו פעם על מוצרים, ואלו נקראים QR קודים. לצורך הכתיבה פשוט קל לי יותר לכתוב ברקודים בעברית. דוגמה ה-QR קוד הזה, הברקוד הזה שמופיע כאן כרגע על המסך, מחביא בתוכו איזשהו טקסט. כדי שאנחנו נוכל לקרוא את הטקסט, כדי שנוכל לקרוא את המידע שמופיע מאחורי ה-QR קוד, אנחנו צריכים להתקין בסמארטפון שלנו או בטאבלט, ולא משנה אם מדובר על מכשיר עם אנדרואיד או מכשיר עם iOS של אייפון או אייפד, אנחנו צריכים להתקין את אפליקציית iNigma. היכנסו לחנות האפליקציות, אני אסביר ואדגים עוד מעט איך עושים את זה, וחפשו את אפליקציית iNigma והורידו אותה. אז איך אנחנו עושים את הפעולה הזאת? בואו נראה. אני נכנס לחנות פליי אם אני משתמש באנדרואיד, או לאפסטור אם אני משתמש ב-iOS. אני לוחץ על חפש. אם אנחנו משתמשים באנדרואיד, אז אני לוחץ על סמל הזכוכית מגדלת שבצד ימין, ואם אני משתמש באייפון או אייפד, אני לוחץ בחלק התחתון על המילה search. אני מקליד כאן iNigma, מחכה לדף התוצאות, ובדף התוצאות אני מתקין את האפליקציה שזה הסמל שלה עם הנקודות הכתומות והאדומות. אני לוחץ כמובן על האפליקציה ולוחץ על התקן או free ו-install. אצלי היא כבר מותקנת, לכן אני לא אבצע את הפעולה הזאת. איך אנחנו עובדים עם האפליקציה? אנחנו נפתח אותה מהסמארטפון. כאשר אני פותח את האפליקציה, האפליקציה היא בעצם מצלמה, ומה שאני עושה, אני מכוון את האפליקציה אל הקוד. כאשר האפליקציה מזהה את הקוד, היא מציגה לי את הטקסט שמתחבא מאחוריו. אז התקינו אצלכם את iNigma, סירקו את ה-QR קוד וראו את הטקסט הזה. יש לנו QR קודים שיכולים לבצע דברים שונים. לדוגמה, סריקה של QR קוד יכולה להפנות לאתר אינטרנט כזה או אחר. סריקה של QR קוד יכולה להציג לנו מפה ונקודה מסוימת על גבי המפה. סריקה של QR קוד יכולה לצלצל למספר טלפון שקבענו והגדרנו מראש. סריקה של QR קוד יכולה לשלוח הודעת SMS שהגדרנו מראש למספר טלפון שהוגדר מראש. סריקה של QR קוד יכולה לשלוח הודעת מייל לכתובת מייל שהגדרנו מראש, ודברים נוספים. אז איך אנחנו יוצרים את אותם QR קודים? האמת שהעבודה היא מאוד קלה. יש מספר אתרים שמאפשרים לנו יצירת QR קודים. אני משתמש באתר הזה שנקרא qr-israel.co.il, והלשוניות כאן למעלה קובעות מה ה-QR קוד יכול לעשות. האם יפנה אותי לקישור לאתר כלשהו? האם ייתן לי פרטים של איש קשר ויאפשר לי להכניס את איש הקשר הזה אליי לסמארטפון אם סרקתי ברקוד? האם הוא יציג לי נקודה מסוימת על המפה? וכן הלאה. אז בואו נתחיל בראשון שנקרא הקישור. אני רוצה לדוגמה שכאשר יסרקו את ה-QR קוד יגיעו אל האתר של ההשתלמות. בלשונית נפרדת אני אפתח את האתר של ההשתלמות, ועכשיו לאחר שהגעתי אל האתר אני יכול לסמן את כתובת האתר ימין בעכבר על הכתובת והעתק. אני עובר בחזרה אל הלשונית של יצירת קוד QR. בשורת הכניסו קישור אני אלחץ ימין בעכבר והדבק. אני אקבע את גודל ה-QR קוד. המספר שרשום כאן הוא מספר בסנטימטרים, כלומר ה-QR קוד הזה יהיה ברוחב של 10 סנטימטר ובגובה של 10 סנטימטר. תחשבו למה אתם צריכים את ה-QR, האם אתם הולכים לשלב אותו בתוך מסמך וורד, או האם אתם הולכים להדפיס אותו כפוסטר. אם הוא אמור להיות משולב במסמך וורד, להיות משולב בתוך טקסט, מספיק לנו גם גודל של בערך 5 סנטימטר על 5 סנטימטר. אם אנחנו רוצים להדפיס אותו כפוסטר גדול, כמובן ניקח את הסליידר לצד השני. בזה סיימנו בעצם
להגדיר את ההגדרות של ה-QR קוד. מה שנשאר לעשות, ללחוץ בחלק התחתון של המסך על יצירת קוד, והקוד הזה נוצר. הקוד הוא בעצם תמונה. אני יכול עכשיו ללחוץ לחיצה ימנית בעכבר על אותה תמונה, לבחור בפקודה העתק תמונה, לעבור לדוגמה לתוכנת פאורפוינט, ולהדביק את התמונה הזאת, הדבקה הרגילה של תמונה. אני יכול להזיז אותה, אני יכול להגדיל או להקטין אם אני רוצה. מומלץ, לא מומלץ לקבוע מראש את הגודל באתר של QR Israel COIL, אבל אם יש צורך אפשר גם לשנות את הגודל כאן. בואו נראה דוגמאות נוספות ל-QR קודים. אני יכול ליצור QR קוד שמפנה לפרטי איש קשר. אם לדוגמה אני אקליד כאן את שמי הפרטי, שם משפחתי וכן הלאה, ואני ייצור QR קוד, אני אוכל להדפיס את ה-QR קוד הזה על כרטיס ביקור שלי, וכל פעם שאני אפגוש אדם אני אוכל להוציא את כרטיס הביקור, הוא יפעיל את אפליקציית iNigma, ומיידית כל הפרטים שלי יועברו אליו, אל הטלפון, לאנשי הקשר. מיקום, אם אנחנו רוצים למשל לארגן אירוע מסוים במקום כלשהו, ואנחנו רוצים שאנשים יוכלו להגיע אליו, אולי באמצעות אפליקציית Waze וכדומה, אני יכול להקליד כאן את הכתובת המדויקת של המקום, לדוגמה דוד אלעזר 2 נהריה. אני יכול גם להתקרב אם אני רוצה כדי לוודא שבאמת הוא סימן את המקום שאליו רציתי שיגיעו. ועכשיו אני יכול ללחוץ בחלק התחתון של החלון על יצירת קוד. את הברקוד הזה אני יכול להעתיק ולהדביק אותו בדף הזמנה לאירוע, ואנשים יוכלו לקבל הנחיות מדויקות באמצעות Waze, במידה והאפליקציית Waze מותקנת להם על הטלפון, אל מקום היעד. שימו לב שכל הברקודים שאנחנו מייצרים מיועדים להדפסה. הברקוד בעצם הופך את העולם שלנו שמסביבנו, שאינו ניתן ללחיצה כדי להגיע לאתרי אינטרנט, למה שהוא לחיץ. אותו שלב, האדם שרוצה להפנות אותי אל יחידת המידע יוצר ברקוד, מדביק אותו במקום שהוא רוצה להדביק ברחוב, ומה שאני צריך לעשות זה להסתובב עם הסמארטפון שלי, להפעיל את iNigma, ומיידית מתבצעת סריקה והגעה. המשימה שלכם להיום היא לחשוב כיצד QR קוד יכול להשתלב בתוך השיעור שלכם. האם אתם רוצים לעשות משחק חפש את המטמון, או האם אתם רוצים ליצור סביבת למידה עשירה מעבר לטקסטים ותמונות שמאפשרת לצופה, למשתמש, לתלמיד, לסרוק את ה-QR קודים שנמצאים למשל על קירות הכיתה ולהגיע למידע קצת יותר עשיר מטקסט ותמונה. כיצד תבצעו את המשימה של היום? אתם צריכים לשלוח אליי, להזכירכם בטופס, קישור אל תוצר אינטרנטי. היות ומדובר על תמונה, אני מבקש שאתם תעתיקו את כתובת האתר של התמונה ואותה תשלחו בטופס. אני מגלגל את העכבר אל טופס שליחת העבודה, ובמקום שבו כתוב קישור אל הפעילות המתוקשבת, אתם צריכים להדביק כאן את הקישור אל אותה תמונה שנמצאת כרגע באינטרנט. עליכם להסביר כמובן כיצד אותו כלי משתלב בתוך השיעור שלכם ומה הרציונל בבחירת אותו כלי בשיעור. בהצלחה.